אוקיי, אז אני עכשיו מתחילה את השיעור, אז זה התחילה הפורמלית למרות הבעיות הלוגיסטיות. אז צהריים טובים, שיעור מספר 9 או יחידה מספר 9, שמעבירה אותנו מהחלק האתי של שבוע שעבר לחלק המשפטי, הארדקור. המצגת היא מצגת אורכית לאורך כל הקורס, על חלקים גדולים ממנה אנחנו נעבור מהר, כי כולכם אנשים עם תואר אקדמי, ואתם אמורים לדעת את זה, אבל בחלקכם לא כל כך זוכרים, כי אתם רחוקים מבית ספר תיכון. אז בואו נעשה סדר. היום אנחנו נמצאים ביום שהוא עוזר לנו, כי יש לנו דיון בבית המשפט העליון, ביושבו כבג"ץ, שזו ערכאה מאוד ייחודית, מה גם שיושבת על בעיות יסוד של החברה הישראלית, ונראה במה עוסק בג"ץ, ובהרכב מורחב, שגם זה דבר מאוד מיוחד, שאצלנו ברפואה קיים מעט מאוד, הוא היה קיים במספר אירועים ושאלות שמחברות אותנו מהאתיקה אל החוק. והשאלה שבית משפט עליון דן בה, אמנם לא בהיותו בג"ץ, אבל עדיין דן בה, היא האם הזכות להורות היא זכות טבעית וזכות יסוד בחברה. זו שאלה שעלתה בפסק דין שנקרא נחמני נגד נחמני, אולי נגיע אליו, אבל הוא קושר אותנו אל הפן המשפטי, אנחנו שואלים שאלות מתחומנו, ונזקקים לתשובה של בית המשפט, למה פסק דין נחמני נגד נחמני קשור אלינו? כי הוא עסק בבעיה של IVF, של הפריה חוץ גופית, שבו הגברת נחמני ביקשה לממש את זכותה לביציות שהיו מופרות והיו בהקפאה כדי להיות אם, ובית המשפט היה צריך לדון בשאלה האם אפשר לתת לה את הביציות האלה, כיוון שבמשך הזמן הזוג התגרש והבעל בנה את חייו בחזרה, וזאת הייתה השאלה. מי שעוררת את השאלה הייתה האחות שקיבלה את הגברת נחמני לטיפול IVF, ואמרה לה, רגע, צריך חתימה של הבעל ושל האישה לממש את הביציות האלה. היא אמרה, בעלי לא רוצה לחתום, אנחנו התגרשנו. היא אמרה, רגע. אז הנה שאלה תמימה או הקפדה על נהלים הביאה את מדינת ישראל לתוהו ובוהו, כאשר נדרשו כמו היום, הרכב מורחב של בית המשפט העליון, לדון בשאלה האם הגברת נחמני תקבל את ביציותיה המופרות, ותוכל לממש את זכותה לאימהות, והאם האימהות, זכות האימהות, גוברת על הזכות לא להיות אבא, שזה מה שטען, האדון נחמני לא רוצה להיות, התגרשנו. בית המשפט באותו מעמד, אני אעשה לכם ספוילר, ואני אומר לכם שבית המשפט נהג במידת הרחמים, אבל לא יכול להגיד, אוקיי, אנחנו מרחמים על גברת נחמני שהייתה חולת סרטן ועברה טיפולים וכו', והוא אמר, בואו נתייחס לעובדה שהביציות המופרות הן כאילו הריון. זה שהן נמצאות בהקפאה לא אומר שזה לא הריון. רגע, זה לא הריון, זה הבטחה להיריון, ומשום כך אפשר לגברת נחמני להשתמש בביציות שלה. השאלות המשפטיות שעולות, הן היו רבות, וגם בהן עסק בית המשפט העליון, האם הילד הזה זכאי למזונות מאביו, כי זה החוק הישראלי ועוד ועוד, אבל לא ניכנס לזה, רק להראות לכם איך אנחנו מגיעים לצד המשפטי, מהצד האתי, או מהצד של העשייה שלנו. אז זו הדוגמה. אנחנו מתחילים את השיעור, כמובן שמה שכתבתי לכם בתחילת הסמסטר לא רלוונטי, אתם כנראה לא תופיעו בכיתה, ואם תופיעו כנראה לא תהיו כל השיעורים. אנחנו נדון במהירות בכל מיני ענפי המשפט, אנחנו נתייחס לחוקים נבחרים, אבל לא לכל החוקים, כי לא ניתן להתייחס, הם רבים מאוד, קצת מה שאתם קוראים רשלנות רפואית, אבל זה עוולות בנזיקים. חלק נכבד יוקדש לנושא של פעולות סיעוד ופעולות חריגות, כחלק באמת מהחקיקה. היום, בהיותי מאזינה לבית המשפט העליון,
שדן בעניינים פוליטיים, בהסכמים קואליציוניים, דיבר על נוהגים, מה הנוהג המחייב. כלומר, בית המשפט לא מתייחס רק לתקנות, לנהלים, לחוקים, אלא גם מה נהוג, שזה אחד הדברים החשובים בעשייה שלנו. מה נהוג, איך מתנהגים, האם זה מחייב מבחינה משפטית או לא. דבר נוסף וחשוב הוא זכויות החולים. יש לחולים זכויות, ומה הזכויות שלנו? אז אנחנו לא נדבר על הזכויות של העובדים, כי זכויות העובדים הם שייכים לנושא משפטי אחר, שהוא דיני העבודה, או חלק מהחוקי יסוד. אנחנו נתייחס לזכויות חולים, שהעוגן המרכזי שלנו הוא חוק זכויות החולה מ-1996, הוא חוק שעם תחולתו ועם הכנסתו לדיון ציבורי, הוא זכה לקיתונות מצד אחד של לעג, של כעס והתנכרות, כאשר חלק מאנשי הרפואה אמרו, מה זה חוק זכויות החולה? זה בעצם לקחת קוד אתי ולפרש את זה לחוק. יפה, נאה דרשו, אך לא נכון, מרגע שחוקק חוק, הוא בעצם מחייב את כולם, את כל הצדדים, וזה לא מדובר על הצעות להתנהגות, בעוד שקוד אתי, כמו שאמרתי לכם פעמים קודמות, הוא בעצם מצפן ומצפון של המקצוע, של החברה. חוק בעצם לוקח את המצפן הזה, את ההתנהגויות, ואם לומר בצורה מאוד פשטנית, ממצע את רצונות האנשים בחברה. אלה רוצים שלחולה יהיה את פול הזכויות, שהוא יחליט והוא יעשה מה שרוצה. השני חושב שהרופאים הם בעלי הדעה, והם צריכים לקבוע, ואתם ערים לזה שזה דיון ציבורי שגם קיים היום. האם משרד הבריאות וההחלטות הרפואיות הן הקובעות, או החברה היא הקובעת? יש לנו קבוצה שאומרת, הכלכלה קובעת, והחלק השני אומר, הרפואה קובעת. החוק בא לעשות איזשהו ממוצע של רצונות האנשים בחברה. חוק זכויות החולה אכן מממש את זה, ואין היום פסק דין כמעט בענייני רפואה, בענייני רשלנות רפואית, שאיננו מצטט את חוק זכויות החולה. קודם לחוק זכויות החולה, חוק בריאות ממלכתי, ועליו אולי אנחנו נדבר יותר בהרחבה. אני מקווה שאתם למדתם אותו בכלכלת בריאות, כי הוא אחד החוקים הכי חשובים. אם אני יכולה לקחת את חוק זכויות החולה, הוא חוק שאני מתייחסת אליו כחוק יותר רוחני, כחוק שמציע יותר התנהגויות. חוק בריאות ממלכתי, שקדם, שימו לב, קדם לחוק זכויות החולה, הוא בעצם הבסיס המעשי למימוש זכויות החולה. יש חלק מהנושאים שממש דומים, אבל למשל, חוק זכויות החולה אומר שלחולה מגיע זכויות. חוק בריאות ממלכתי יגיד מי זה חולה, מי זכאי למה שהטוב החברתי נותן לנו. גם זה אנחנו יכולים להגיד בהמשך למה שקורה היום עם הקורונה, שחוק בריאות ממלכתי אומר שכל תושב, לא אומר אזרח, אומר תושב של מדינת ישראל, זכאי ליהנות מחוק בריאות ממלכתי, שפירושו הוא מגיע לבית חולים, והוא רשאי לקבל את כל הטיפולים שמקבל כל אדם אחר ששילם קופת חולים, מה שאנחנו קוראים, אבל לא נדון בזה כרגע, אנחנו נמשיך. חוק החולה הנוטה למות, שהוא עוד נושא אחד, לא נדון בו גם בהרחבה, אבל הוא בעצם אומר, אוקיי, יש חולה, שאתם מכנים אותו חולה, נגיד, כואב לו הראש, הוא בא למיון עם סימנים של קורונה, ויש חולה שנוטה למות. האם יש הבדל ביניהם? כיוון שהיה ויכוח ציבורי גדול, שבו החולה שנוטה למות, מיד, אוקיי, זה חולה אונקולוגי, זה חולה שיש לו סרטן, הוא שונה מאחרים. החוק לא אומר שזה חולה סרטן, הוא אומר כל חולה שיוגדר כנוטה למות. ובחוק יש באמת מצבים שהוא אומר, זה יחשב לנוטה למות, אם הוא חצי שנה, יש לו הערכה עם עין של כמה זמן הוא יחיה, אנחנו נגיד שהוא נוטה למות. מה זה נותן לו? זה נותן לו זכויות שאין בחוק זכויות החולה, למשל, למות על פי בקשתו בלי טיפולים, אוקיי? וזה נותן דבר נוסף. בכל מקום אחר, ואנחנו גם נזכיר את זה, בגיר, אדם בגיר הוא מגיל 18, חוק החולה נוטה למות אומר לא, לא, לא. 18 זה גדול מדי,
17, מגיל 17, לפי חוק החולה הנוטה למות, האדם הוא בגיר. כלומר, אם יש לנו חולה סרטן שסובל קשה, ואנחנו מעריכים שהוא לא יחיה יותר מחצי שנה, הוא מוגדר על פי החוק מגיל 17, לא גיל 18. אז נתתי לכם 3 חוקים, יש עוד רבים וטובים, שהם בעצם מראים כל מיני פינות בטיפול שלנו ובחקיקה, שמנסה לעזור לנו ולהגיד איך להתנהג. תכף נראה למה זה חשוב לדעת את החוק, כי אנחנו הולכים מהחוק אל התקנות, תקנות בריאות העם, צוות סיעודי, תקנות הן נקראות חקיקה משנית, הם עבורנו כמו חוק. חקיקה משנית בדרך כלל היא מתבצעת על ידי הממשלה, או על ידי השר הנוגע בדבר, הן מחייבות אותנו כמו חוקים. שימו לב, יש לנו חקיקה ראשית, יש לנו הגדרות של מהי חוקה, כאשר אני בעצם אומרת שהחוקה שאין לנו במדינת ישראל, וזה בקצרה, בעצם אמורה להגן על המיעוט מפני עריצות הרוב. שימו לב, אנחנו מדברים היום על קבוצות גדולות שיכולות בעצם להחליט עבור אחרים. אתם רואים את זה בכל מקום, אבל במדינת ישראל אין לנו חוקה. בשנת 1992 הייתה איזושהי פריחה של חוקי יסוד, שבהם אמרו, אוקיי, אנחנו לא יכולים להסכים על חוקה, אז בואו נאסוף חוקי יסוד, שהם חוקים, אבל עם הגדרה קצת יותר מעוגנת חזק, שבה אומר חוק יסוד הוא לא חוק רגיל. חוק יסוד הוא חוק שאתה גם מחוקק אותו באופן מיוחד, וגם מבטל אותו באופן מיוחד. האופן המיוחד הזה נקרא רוב. כשלומדים משפטים, דנים בשאלה מהו רוב. יש 3 חברי כנסת, יושבים במליאה. 2 אומרים כן, 1 אומר לא. זה רוב. אז איזה רוב? האם רוב שנמצא בדיון? האם מחצית מחברי הכנסת? האם יש רוב מיוחד לחוק? יכול להיות שאנחנו רוצים ש90% יסכימו על שינוי חוק. אז יש לנו חוק וחוק יסוד. חוקי היסוד הם הבסיס לחוקה. ובהגדרה הכי בסיסית של חוק, זו הוראה שמופנית אלינו איך להתנהג. אצלנו, בחוקים שלנו, אנחנו בבריאות, יש לנו חקיקה מאוד נרחבת, שאומרת לנו מה לעשות. תקנות, כמו שאמרתי, חקיקת משנה, והיא בעצם באה לעזור לנו להבין מה החוק אמר. אני מניחה שכולם ערים לבלגן שיש במדינה, שבו מיטב עורכי הדין ומיטב המוחות המשפטיים מנסים להסביר לנו מה כתוב בחוק יסוד הממשלה. מה כתוב שם? האם ראש ממשלה יכול לכהן? לא? כלומר, התקנות באות לעזור לנו ואומרות, אוקיי, אתם לא הבנתם, אז אנחנו נגיד לכם. 1, 2, 3, 4. אבל גם זה לא מספיק, ולכן הרבה פעמים אנחנו ניתקל במושג נוהל, שתכף נגיע אליו, הוא בתחתית עמוד הזה, הנה הוא כאן לפנינו. אז הנושא הזה של תקנות הוא חשוב, בימינו חשוב ביותר, כי תשימו לב, יש לנו, אני חושבת שבחודש האחרון, ים של תקנות, והן מחייבות אותנו. אנחנו שמים מסכה, כי יש תקנות לשעת חירום, אנחנו לא יוצאים מהבית, כי יש תקנות לשעת חירום, מופנה אל כולנו, ויש תקנות גם בבתי החולים, איך עובדים, איך מטפלים בחולים, והשאלות שנשאלות הן רבות. כמה זמן התקנות האלה? אז אם לא שוכחים לשנות אותם, הם בדרך כלל יש להם תאריך תפוגה, והם נקראים צווים. להבדיל מפקודה. פקודה במשפטים היא לא הוראה לבצע, הרבה פעמים, או אנשים אמרו לי, יש פקודה שצריך לשים מסכות גם בעבודה במחלקה, אז זה לא פקודה. פקודה יש או בצבא,
או בלשון המשפטית שלנו, זה חוק שקיבלנו אותו מתקופת הבריטים. כלומר, כשהמדינה קמה ב-48, לא היה לנו מדינה, לא היה לנו חקיקה, היה לנו שלטון בריטי, לבריטים היה חקיקה משלהם, ואנחנו לקחנו את החקיקה הזו ואימצנו אותה בתור חוק. אז כל מה שקרוי פקודה במשפט מתייחס למשהו שעדיין קיים מהתקופה של קום המדינה. לנו יש שני ספרים עבי כרס שנקראים פקודת בריאות העם, כי בריאות הציבור או בריאות העם, מחלות וחולי, תמיד היו. בחרתם, חבר'ה, מקצוע מצוין, תמיד היו, שימו לב, תמיד היו חולים, וזה אחד הנושאים שיש בו הכי הרבה חקיקה מתקופת הבריטים, ואפילו מהתקופה של הטורקים. נוהל זה כבר דבר שיותר רך, אבל עדיין מבחינתנו מאוד מאוד מסודר. אנחנו חייבים לבדוק מהיכן הגיע הנוהל שאנחנו מתנהגים לפניו במחלקה. נוהל יכול להיות בכתב, נוהל יכול להיות גם התנהגות. ככל שהנוהל מגיע ממקום חוקי גבוה יותר, למשל, נוהל משרד הבריאות, נוהל מנכ"ל משרד הבריאות. אנחנו דנים היום רבות במעמדו של מר משה סימנטוב, שלצורך העניין זה רק שם כרגע, שהוא מנכ"ל משרד הבריאות, והוא איננו רופא. והשאלה היא, האם הוא יכול לתת הוראה, או להעביר אלינו נוהל, שדורש מאיתנו התנהגות רפואית או מקצועית. השאלה הזו היא שאלה משפטית גדולה, כיוון שבאופן חוקי, על פי החוק, על פי פקודת בריאות העם, רק רופא מורשה רשאי להורות על טיפול רפואי. אבל יש לנו פה התנגשות עם גוף של המדינה, מה שנקרא אורגן של המדינה, שבו הוא אומר לנו מה לעשות מתוקף תפקידו. ולכן, ככל שאנשים לא אוהבים את זה, מנכ"ל משרד הבריאות לא חייב להיות רופא, עד משה סימנטוב שהוא כלכלן, היה רופא בתפקיד הזה, ואז לא היו ויכוחים, כי כולם הסכימו לקבל את מה שהוא אמר, גם הרופאים וגם האחרים. היום יש איזשהו חוסר שקט, בגלל שמר סימנטוב איננו רופא. צר לי לאכזב אותם מתוקף תפקידו, וזה הרשות הארגונית, או מי שקבע המחוקק, שהוא ידו הארוכה, ולכן הנהלים שחתומים בשמו חייבים להתבצע. אוקיי, אז יש לנו נוהל של משרד הבריאות, נוהל של מנהל הסיעוד, נהלים של בתי החולים, נהלים של מחלקות, נהלים מפה ועד מחרתיים. בעיה, אם קוראים את כולם, כנראה לא, כל בוקר לא מגיעים לעבוד. יש לנו את הנושא שדיברתי עליו, מנהג, וזה גם בית המשפט העליון נדרש היום לשאלה, האם יש מנהג, הם דיברו על מינויים, אבל זה לא משנה, מנהג, והם דיברו אפילו על מנהג מחייב. לדוגמה הם נתנו, שזה מאוד חשוב, הם אמרו, האם יש מנהג מחייב שבו ראש הממשלה קובע מי יהיה הקונסול או השגריר שלנו בארצות הברית, כי מבחינת המדינה זה תפקיד חשוב. זה לא כתוב בשום מקום, אבל זה מין התנהגות מזה שנים. שאל בית המשפט היום, האם זה נוהג מחייב, אוקיי? כלומר, בית המשפט מתייחס למנהגים, למה שעושים הרבה שנים. המושג שלנו, שאנחנו מכירים אותו רבות מאוד, שנקרא צדק, מופיע במערכת המשפט רק בתור בית, כשאנחנו מדברים על בתי המשפט, בית משפט עליון ביושבו כבג"ץ. נחזור למושג הזה, בית משפט עליון יכול להתכנס, לדון בבעיות שונות, כלומר ערעורים פליליים, ערעורים אזרחיים, או לשנות סטטוס ולדון בבג"ץ. בג"ץ הוא מושג של צדק, כלומר הוא מושג חברתי בין אישי, שמערב שאלות של צדק, האם זה נכון, האם זה לא נכון, האם השימוש שנעשה בחוק מסוים הוא לא צודק ולא ראוי. כלומר, בג"ץ, בית דין גבוה לצדק,
הוא המקום היחידי, לצערי, שהמושג צדק מופיע בו, מלבד העובדה שרבים טוענים שצדק הוא כוכב מאוד בוהק, וכדאי להסתכל עליו שדנים בעניינים משפטיים, אבל זה כבר הערת מערכת. אוקיי, הרבה פעמים מתבלבלים בין טעויות, בין שגיאות, בין מעשה שלא יעשה, לבין עבירה. עבירה היא פגיעה בציבור או בחברה או ביסודות החוקיים שלה. איך אני יודעת אם דבר הוא עבירה? הוא צריך להיות רשום בספר שבו כתוב מה אסור לעשות, שזה הדין הפלילי. אוקיי, אז אני ממשיכה הלאה. מהו משפט? שזה אחד המקומות שבהם אנחנו גם נפגשים רבות, הוא בעצם דיון בין שופט אחד או שופטים, 3, 5, תלוי איפה, באינסטנציות שיפוטיות שונות, שבו הם שומעים את מה שיש לצדדים להגיד. בדרך כלל האנשים מיוצגים, ברוב המקרים, על ידי עורכי דין, כי כמו כל נושא, גם למשפטים יש שפה מיוחדת במינה, וצריך האדם לטעון את טיעוניו, כך שבית המשפט יוכל לקחת את הטיעונים האלה, ולתרגם אותם למשפט, לאיזשהו סעיף בחוקים, כדי שזה יתאים. לדוגמה, אם חולה טוען שהאחות דחפה אותו והפילה אותו, והוא נפל על הרצפה ושבר את הרגל. אז זה סיפור מאוד יפה, אבל אנחנו צריכים לתרגם אותו לשפה המשפטית. אין עבירה שאסור לאחות לדחוף את הבן אדם. יש עבירה שבה אומרים שאסור לחבול, ואנחנו מתרגמים את הסעיף לחבלה, חבלה חמורה, חבלה במזיד. השפה היא שפה משפטית, אבל השופטים מוגבלים לדון בכך לפי החוקים שיש בידיהם. הם לא יכולים להמציא חוקים חדשים. יש לנו משפט פלילי. יש לנו משפט פלילי שבו האדם עבר איזושהי עבירה שכתוב בספר החוקים, והמדינה היא הגוף הסטטוטורי חוקי, שתובעת, היא לא תובעת אותו, היא מאשימה אותו. היא מאשימה אותו בכך שהוא לא קיים איזושהי התנהגות שהוא היה אמור להתנהג, לדוגמה, מאוד נפוץ היום, לא להרביץ לאישה. למה לא להרביץ לאישה? ככה, כי זה אסור. אז איך אנחנו קוראים לזה? אנחנו קודם כל נותנים במשפט הפלילי שם כללי לפעולה, זה נקרא אלימות בתוך המשפחה, ואוקיי, אלימות בתוך המשפחה, יש לה חשיבות כדי שאני אגדיר אותה בתוך המשפחה, כיוון שאנחנו נכנסים לאיזשהו תחום שבו יש חקיקה מיוחדת, מי יכול להיות עד, מי לא יכול להיות עד. אז אני יודעת כבר באיזה גזרה אני נמצאת, ועכשיו אני רוצה לדעת מה האלימות הזו. אלימות היא שם כללי, ואז אם זה חבלה, אם זה ניסיון לרצח, אם זה כל אלימות מינית, כל דבר אחר, אנחנו נצטרך להביא את זה למשפט הפלילי ולהגדיר בדיוק. ולכן יש חשיבות קריטית לכך שהמדינה בשם האזרחים תובעת או מאשימה את האדם שפגע ביסודות שלה. כי אנחנו לא רוצים שירביצו לא לנשים, לא יהרגו אותם, לא לילדים, לא ינהגו למשל במהירות מופרזת, כי הם מסכנים את הציבור. המדינה באמצעות גוף שאנחנו תכף נגיע אליו, הפרקליטות. הפרקליטות היא גוף של המדינה, שהיא בעצם מקבלת את כל הסיפור של מה קרה, ומתרגמת את זה לשפה משפטית, ומאשימה את הבן אדם בבית המשפט. אוקיי? במשפט הפלילי, העונש הוא תמיד. האדם יכול לצאת זכאי, אנחנו נדבר על זה גם כן, מסיבות שונות, אולי הוא בכלל לא הבן אדם שעשה את העבירה, סתם העלילו עליו, אולי הוא באמת זכאי ולא קרה כלום,
אולי אין מספיק עדויות, או כל מיני דברים, הוא יכול לצאת זכאי. אבל אם הוא נמצא אשם בדין, הוא יכול לקבל עונש של מאסר, או חלופות מאסר, שגם עליהם אנחנו אולי נדבר, כשנדבר על פסק הדין הפלילי של האחות אורית האקר, איזה עונש מאסר או חלופת מאסר, וכנס. הכנס הולך לקופת המדינה. כלומר, במשפט הפלילי, האדם נענש על המעשה שהוא עשה, אבל הוא לא משלם פיצויים לקורבן. זה נכון באופן כללי, באופן, עם מקרים רבים אחרים, התשובה היא שהרבה מאוד פעמים בית המשפט, גם בדין הפלילי, פוסק פיצויים לנפגע, אם כי לא רבים. בואו נצא מתוך נקודת המנחה שאדם שרצח וילך לכלא לכל חייו או למאסר עולם, שגם זה גם זה נתון לשאלה מהו מאסר עולם, לא יהיה לו כסף לשלם, ולכן אנחנו נדון בזה בהזדמנות אחרת, אבל יש לאדם שנפגע מאדם אחר את האפשרות לבקש סעד מבית המשפט באמצעות, תחזירו לי את מה שלקחו לי. אז אם אני קניתי בית ולא קיבלתי אותו, כי הקבלן נמצא בקשיים והוא לא יכול לסיים אותו, והוא תקוע באמצע והוא עזב, אני לא יכולה להיכנס לבית, אבל אולי בית המשפט יורה, מה שהוא בדרך כלל עושה, למצוא מישהו אחר שיבנה ולסיים. לסיים את הבית, כדי שיהיה לי בית. בית המשפט האזרחי נתקע הרבה מאוד פעמים עם הבעיות שלנו, כאשר אדם, ניתן את הדוגמה הזו, כי זה חוזר לעצמו הרבה מאוד, אדם נפל בבית חולים. התביעה היא תביעה אזרחית, היא לא תביעה פלילית. לא אומרים שהאחות עשתה את זה בכוונה. היא רצתה להוריד את החולה מהמיטה, והוא החליק, זה קורה. זה לא קורה למי שלא עובד, אבל מי שעובד זה יכול לקרוא לו. והוא אומר, אוקיי, עד עכשיו הלכתי, טיילתי בעולם, עכשיו יש לי נזק, אני תקוע בבית, אני לא יכול, אני עושה פיזיותרפיה, והערכה שתוך 2 אני לא אוכל לזוז. בכלל הסתבכתי, היה לי זיהום וכו' וכו'. הוא תובע את האחות, או את בית החולים. בואו נדון בזה, את מי הוא תובע. בדרך כלל את בית החולים. אני אומרת, הכל בקצרה כדי שנוכל להגיע לדון בפסקי הדין שאנחנו, או בפעולות שלנו. ובדרך כלל, האדם או העורך דין שלו לא יתבע את האחות לבד, אלא הוא יתבע את בית החולים, באמצעות המושג הידוע שלנו, שנקרא הכיס העמוק. הכיס העמוק אומר שיהיה למישהו את הכסף לשלם, כי לבית חולים יש ביטוח, והביטוח ישלם עבור הנזק שנגרם לאדם. אנחנו נדון בתביעות האזרחיות האלה בפסקי דין די עכשוויים של חולה, זה פסק דין דווקא מבית המשפט באשקלון, שהוא פסק דין מאוד יפה, שאני אתן לכם בעתיד נדון בו, איך חולה מתרגם את הנזק שכסו לדבריו קרה לו, לתביעה אזרחית, והוא מקמת את הכאב ואת הצער שלו, ואת הנזקים הפיזיים שלו לכסף. אוקיי, אז יש לנו את המשפט הפלילי, אמרנו, את המשפט האזרחי, יש לנו את בג"ץ, יש לנו את האינסטנציה של בית משפט עליון, אנחנו ממשיכים. מהו תקדים מחייב? תקדים מחייב הוא החלטה שיפוטית של בית המשפט העליון, והיא מחייבת בתור נורמה התנהגותית. כלומר, תקדים הוא בעצם כל החלטה שיפוטית של בית משפט, שבעניין מסוים, משהו חדש, אנחנו אומרים הרבה פעמים, זה נקבע כבר בפסק דין הזה והזה. אז אנחנו אומרים, אוקיי, נקבע, אז זה תקדים. האם זה מחייב? לא, אפשר להחליט אחרת. אבל כאשר יש לנו החלטה שיפוטית של בית המשפט העליון, ולא משנה האם ההחלטה היא
בערעור אזרחי, ערעור פלילי, בג"ץ, אנחנו קוראים לזה תקדים מחייב. אוקיי? הוא מחייב את כל האינסטנציות המשפטיות הנמוכות יותר להתחשב בתקדים הזה ולנהוג לפיו. אוקיי? יש לנו המון תקדימים מחייבים שאנחנו משתמשים בהם. אוקיי, פסק דין וגזר דין זה לא אותו דבר. פסק הדין זה החלטה האם הבן אדם אשם או לא אשם. פסק דין ניתן רק במשפט פלילי. אין לנו פסק דין, יש לנו פסק דין, אבל אין לנו אותו, את ההרשעה בדין אזרחי, כי רק בית המשפט קובע רק אם הבן אדם צריך לשלם או לא. בפלילי, הרשעה היא רק לנאשם. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. יש לנו את גזר הדין, שזה העונש. כמה עונש הוא יקבל? עכשיו, הרבה פעמים גזר הדין הוא תוצאה של ההליך המשפטי עצמו, כמה הבן אדם דיבר אמת, כמה הוא מביע חרטה, ועוד דברים, איזה חיים קשים היו לו, וגזר הדין הוא לא תמיד עומד בהלימה למעשה, וזה הרבה פעמים גורם לאנשים להרגיש רע, אבל תמיד צריך לזכור שגזר הדין הוא בעצם טווח. החוק אומר, אתה יכול לקבוע, לתת עונש, נגיד, חודשיים מאסר, מינימום, עד 10 שנים. ובית המשפט אומר, אוקיי, יש פה הרבה צדדים להקל בעונשו, נקבע לו 3 חודשים. או שהוא יכול להגיד, הבן אדם הזה הוא עבריין חוזר, הוא לא הביע חרטה, אנחנו נממש את הטווח שהמחוקק נתן לנו, 10 שנים. אוקיי? זה גזר הדין. כתב אישום הוא בעצם המסמך בכתב, הוא יכול להיות גם היום במחשב, שבו מגישים לבית המשפט את תרגום ההתנהגות לעבירה. אנחנו בכתב האישום, אנחנו אומרים מי הנאשם, מה המעשים שלו, מי העדים, אנחנו מראש סוגרים כאילו את ההצגה, מי יהיה ומה יהיה. הנאשם הוא מי שמואשם בעבירה פלילית, שוב אני חוזרת כי זה נורא חשוב, הרבה פעמים אנחנו טועים ואנחנו אומרים, רגע, מאשימים את האחות ברשלנות כי החולה נפל, לא מאשימים אותה ברשלנות, כשמדובר בעבירה כזו, זה יכול להיות או אזרחי, כלומר נזיקי, לא מאשימים אותה, אומרים, אוקיי, היא הייתה שמה, היא לא כל כך שמרה, היא הפרה את חובת הזהירות, לכן החולה נפל, אז בבקשה שתשלם, אוקיי? זה לא נאשמת, אוקיי? היא נתבעת. היא נתבעת יחד עם בית החולים, כלומר, נתבע הוא בתביעה אזרחית, נאשם הוא בעבירה פלילית, חשוב. וסיכום, הפרקליטות. היא הגוף המשפטי מטעם המדינה שאמור להגיש כתבי אישום. יש המון התנגשויות בין הפרקליטות ובין בין אנשים שאומרים, רגע, למה לא מגישים כתב אישום נגד מי שחבל בי? הפרקליטות בעצם לוקחת את כל המסמכים שהמשטרה הייתה אמורה לאסוף, גם פה צריך לעשות איזשהו סידור, שבאופן ישיר, או לפי ההסדרים החברתיים, המשטרה הייתה אמורה לחקור ולאסוף ראיות. היא לא הייתה אמורה להחליט את מי להאשים בדין, או את מי לא. מי שאמור היה לעשות את זה, זה הפרקליטות. אבל גם במשטרה יש גופים שבמקרים מסוימים יכולים לגבש את החלטתם, האם המדובר בעבירה או לא מדובר בעבירה, ובגלל ריבוי כנראה העבירות שיש לנו. אני ממשיכה לעקרונות יסוד במשפט. עקרונות יסוד במשפט, רגע. קודם כל פומביות המשפט, ואין יום יפה מהיום לדבר על זה. אחד הדברים החשובים ביותר זה שלא רק יהיה צדק בהיכלי המשפט, אלא שהצדק ייראה. כלומר, כל האנשים, לא צריך להיות שופטים, או עורכי דין, או אנשים שמעוניינים, כל אדם מן היישוב
ידע מה קורה בבית המשפט. לא רק שידע, יהיה חשוף להליכים, יהיה חשוף לתוצאות. חלק מזה זה לא רק למען האמינות של בית המשפט, אלא כדי לאפשר לאנשים לדעת איך להתנהג. למה אני אומרת היום זה חשוב כמו אתמול? בית המשפט העליון, ההחלטה של השופטת, של נשיאת בית המשפט העליון אסתר חיות, היא שהדיון שמתנהל היום לגבי ההסכם הקואליציוני בין ראש הממשלה לבין ראש הממשלה העתידי, גנץ ובנימין נתניהו, צריך לדון בו. כיוון שנשיאת בית המשפט העליון חשבה שבעידן הקורונה, אנשים אסור עליהם לבוא, להתקהל, היא קבעה שהוא יתנהל בצילום מלא של בית המשפט על דיוניו, לא שיכנסו לכמה דקות ויראו, אלא שכאילו כל אזרחי מדינת ישראל יהיו הקהל שיושב בבית המשפט, שזה פומביות המשפט. זה לא בגלל שרוצים לרכוש יותר חברים או יותר אהדה, אלא זה בגלל עיקרון היסוד. כל בתי המשפט בארץ הם פתוחים, למעט מספר מקרים מאוד מצומצם, שבו החוק קובע שהדיון יתנהל בדלתיים סגורות. דלתיים סגורות זה לפני תקופת הזום, שעוד היו לבית המשפט שתי דלתות עץ ענקיות וכבדות, שסוגרים אותם ואז אף אחד לא שומע. כשקבעו דלתיים סגורות לא היה גם זום סגור או מיוט, ולכן המושג קיים באופן משפטי, שאומר אין קהל, לא יכול להיות קהל במשפט הזה, אלה משפטים עדינים ביותר. בדרך כלל, הדיונים של בית המשפט לענייני משפחה, הדיונים בבית המשפט לנוער, כל מה שקורה בדרך כלל במקרים של אונס, במיוחד קטינות, הוא בדלתיים סגורות, וביטחון המדינה. וכמובן שבית המשפט יכול להורות במקרים מיוחדים, לפי בקשת אחד הצדדים או לפי החלטתו, שהדיון יהיה בדלתיים סגורות. אבל זה היוצא דופן, הברור והנכון לכולם, ואתם מוזמנים בהחלט, במיוחד אלה שלומדים באיכילוב, ואתם קרובים לבית המשפט המחוזי, אתם יכולים ללכת ולשבת שם בבית המשפט ולשמוע את כל ההתנהלויות בבית המשפט, שזה לכשעצמו מעניין, אבל צורך זמן. אז פומביות המשפט היא אחד מעקרונות המשפט, וגם פסקי הדין צריכים להיות unstable, וגם בתי המשפט שצריכים להיות פתוחים, גם צריכים לפרסם את פסקי הדין. הכלל הוא שאנחנו כותבים, או כשיש פסק דין, כותבים עליו את התאריך שלו, מפרסמים אותו, ככה שכל אחד יכול לדעת מה אמר בית המשפט בעניין מסוים. דרך אגב, גם חוקים חייבים לפרסם, כי אם לא מפרסמים חוקים שחוקקנו, איך אנשים ידעו איך להתנהג, אז הפומביות היא לא רק שזה פתוח, אלא גם בפרסום. עקרון הסוביודיציה הוא אחד מעקרונות המשפט, ואני חושבת שזה ממש ארכאי ללמד את העיקרון הזה. זה עיקרון שהיה פעם, נכון? היום, לדעתי, זו דעתי האישית, לא ניתן אפילו להתקרב למימושו. עיקרון הסוביודיציה אומר שכאשר מתנהל משפט, אסור לדבר עליו, אסור לדון עליו, כי זה משפיע על דעת השופטים. אם למשל יש איזה משפט רצח מתוקשר, אומרים גם השופטים שדנים בעניין, יושבים בלילה, רואים בטלוויזיה, בערוץ 2, בערוץ 13, אני יודעת במה, רואים את מה שאומרים האנשים שלא מופיעים בבית המשפט, או את כל מיני פרשנים למיניהם, ואז אולי תוטה דעתם. עקרון הסוביודיציה, אני מבינה שכולם מבינים שבתקופת הטלפונים שלנו, שכל אחד יכול לראות ב-20 שניות איפה אנחנו נמצאים,
הוא קצת מת, מסכן. אוקיי, בג"ץ דיברנו על זה, שזה בית דין גבוה לצדק, שזו אינסטנציה ייחודית ביותר, שבה אדם, ולמה ייחודית? כי לא צריך עורכי דין גדולים, כמו שיש לנו היום בעניינים הפוליטיים, כל אדם מן היישוב, כל אדם, ונשאלת השאלה, האם תושב או אזרח או גם תייר יכול להגיש עתירה לבית המשפט העליון, לבג"ץ עותרים. עתירה היא בקשה. אני מבקש מבית המשפט העליון הנכבד לדון במה שיש לי להגיד נגד המערכות השלטוניות. זה תמיד אדם או אזרח או כמה אזרחים, שזה גם שינוי שהוא גם לפני כמה שנים, אומר, תשמעו, יכול להיות שהם פועלים בסדר, לפי החוק, אבל זה לא צודק, זה לא נכון. אולי אפשר למצוא פתרון אחר. למה בג"ץ חשוב? למה לי להסביר לכם? כי המון בג"צים, אנחנו קוראים להם בג"צים, עתירות לבג"ץ, נעשות בעניינים רפואיים. דוגמה יוצאת מן הכלל היא כרגע בטיפול שלא אושר עדיין על ידי ה-FDA בקורונה. השאלה היא, האם אפשר לתת לחולה תרופה שלא אושרה עדיין לשימוש במדינת ישראל על ידי משרד הבריאות. יכול אדם שרוצה לקבל את התרופה, בוא נעזוב את הקורונה, כי קורונה החולה מנותק ממשפחתו, בדרך כלל החולה במצב קשה, והמשפחה שלו עותרת בשמו, אבל גם יכול להיות שהחולה עותר, ואומר, אוקיי, תשמעו, נכון, התרופה לא אושרה, אבל אני מאוד מאוד חולה, ואין לי שום סיכוי אחר. אז מה אם היא לא אושרה? בית החולים אומר, אני לא יכול לתת לכם, זה החוק, זוכרים? זה החוק. אי אפשר לתת תרופה שלא אושרה. למה אי אפשר? כי צריך לראות את הצד השני. כי אם אנחנו נתחיל לתת לחולים תרופות שלא אושרו, כנראה שלחלק גדול מהחולים זה לא יעזור, ולחלק אחר זה גם יזיק. דרך אגב, זאת אחת התלונות, או אחת ההשגות כרגע, על חלק מטיפולי הקורונה שאושרו לשימוש בחולים קשים ביותר, ושמחקרים אחרונים מארצות הברית אמרו, רגע, לא רק שזה לא סייע, זה אולי אף תרם למותם של האנשים האלה. אבל בצוק העיתים היה צריך אישור של איזשהו מערך משפטי שיאשר את זה. יש לנו בנושא תרופות וכל מיני טיפולים, יש לנו ועדת הלסינקי העליונה של מדינת ישראל, ועדיין אנחנו מגיעים לבג"ץ הרבה מאוד פעמים. בשאלות מהותיות של טיפול. ברגע שבית המשפט העליון, ביושבו כבג"ץ, מחליט שהחולה יקבל את התרופה, החולה יקבל את התרופה, גם אם היא לא אושרה. מה שיותר בשימוש, עוד אני אוסיף על בג"ץ, שאדם יכול למלא את התפסים לבדו, לא מדובר פה בערעור, אני מדגישה, לא מדובר ערעור, לא צריך החלטה של בית משפט שלום, לא בית משפט מחוזי, אדם כותב על טופס שהוא מוציא מהאינטרנט, מגיש בקשה לבג"ץ לדון בעניינו. עכשיו, ברור שמגיעים אליו טונה של מכתבים ובקשות, יש שופט שאחראי למיין מה דחוף, מה לא דחוף. דוגמה שהייתה לנו לפני מספר שנים בודדות, האם לנתח ילדה בת 15 להצלת חייה, אפילו לזמן קצר, כנגד רצונה של אימה. אז זה לא יכול לחכות שנים, זה לא איזה פיסת קרקע שאדם אומר, נטלו לי את פיסת הקרקע, אנא החזירו לי, זה יכול לחכות. הצו הזה לא יכול להיות, או הדיון הזה לא יכול לחכות, ואכן הדיון יתקיים. האם זה שייך רק לבג"ץ? התשובה היא לא. לעתים אנחנו משתמשים בענייננו, רק בענייני רפואה, בבית המשפט המחוזי. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו פונים לוועדת אתיקה, שזה הליכים, אנחנו נחזור עליהם, לוועדת האתיקה של בית חולים, ועדת האתיקה אומרת אם זה מתחומה, אם זה לא מתחומה, אם זה מתחומה, היא ועדה סטטטורית לדון, ואם לא, היא מעבירה את זה לבית המשפט המחוזי שיכול לדון. נחזור לאותה ילדה, בת 15, שהיה לה סרטן, ואימא שלה סירבה לניתוח כריתת ידה, שהייתה הנגועה בסרטן,
הילדה אמרה, אני אעשה מה שאמא שלי אומרת, אמא שלה אמרה, לא מנתחים, אכן הייתה החלטה של בית משפט, שכן ינתחו אותה, כי זה יציל אותה, אז הנה דוגמה להתנהגות של בית המשפט, שרואה אחרת מאשר החולה עצמו. נציב תלונות הציבור קיים בכל מקום, אני מדגישה לכם אותו, כי הוא מופיע בכמעט כל דברי החקיקה שלנו, מסתיימים שצריך למנות נציב או אדם שעוסק בפניות או בתלונות הציבור לגבי מימוש חוק ספציפי זה. קוראים לו בלועזית אומבודסמן, שזה מעל הוא הבן אדם שמקבל את התלונות. אחד המקומות שאנחנו ניפגש בהם רבות הוא חוק ביטוח בריאות ממלכתי, שם יש מערכת שלמה שעוסקת בתלונות הציבור על כך שאין מממשים את החוק. אוקיי? דוגמה יוצאת מן הכלל היא היעדר, או בעבר היה בית החולים צפת, או כל הצפון בעצם היה, ללא טיפול נמרץ נוירוכירורגי, ללא מכון קרינה, וכל מי שטופל, למשל, אדם מצפת היה צריך, או אדם או אישה או גבר, שהיה לו סרטן, היה צריך לעבור לחיפה, או לבוא כל יום לחיפה לרמב"ם לקבל טיפול קרינתי. עכשיו, אדם שגר בצפון, לא משנה, בצפת, בכל מקום אחר, קשה יהיה לדרוש ממנו לבוא כל יום את מרחק הנסיעה הזה כדי לקבל הקרנות. מה גם שזה בדרך כלל חולים קשים. ואכן, החוק, או מימוש החוק, חוק ביטוח בריאות ממלכתי, דן בשאלה ששואלת, מהו המרחק הסביר שקופת חולים או שהמדינה צריכה לתת לחולה את האפשרות לקבל את הטיפול שלו? האם אפשר לעשות רק מרכז אחד בארץ, ואליו מגיעים כולם? שאלה גדולה, שאלה חשובה, רק להראות לכם שנציב תלונות הציבור זה לא משהו פשוט, זה משהו שעוסק בבעיות משפטיות רציניות ביותר בענייננו. והתקשורת, אף שכולנו אוהבים לבעוט בה, היא אולי אחד הדברים הכי חשובים שיש לנו, והיא בשפה משפטית מאוד פשוטה, נקראת כלב השמירה של הדמוקרטיה. כלומר, אנחנו מצפים מהעיתונאים להיות בעצם הפה של הציבור, או לאתר כשלים שבהם אתה אומר, אוקיי, יש בעיה. אנחנו כנראה לא היינו יודעים, או אנחנו כן היינו יודעים, אבל הציבור לא היה יודע, שיש בעיה מאוד קשה במיגון של אנשי צוות, ולצערנו אנחנו יודעים שאנשי צוות נדבקו, אנשי צוות רבים נדבקו. למה הם נדבקו? כי הם לא יודעים לעבוד? לא, הם יודעים לעבוד. לא היה מספיק ציוד. אוקיי? את זה הביאה לפתחנו התקשורת. התקשורת עוסקת רבות בהעלאת נושאים רלוונטיים ביותר שאנחנו נדרשים להם. אוקיי, אז אנחנו לא נדון בכל הנושאים שבאים לפתחנו בבתי הדין השונים, אבל בית המשפט או המערכת גם היא מתקדמת ונבנית כל פעם, ואנחנו מזהים שצריך עוד גוף יותר מקצועי, שמבין יותר, למשל חוזים, לקרוא חוזים. היום בית המשפט העליון אמר, אנחנו יודעים לקרוא חוזה, זה המקצוע שלנו, אנחנו לחוזים יודעים לקרוא. האם כל אחד צריך לדעת לקרוא חוזה? אז בתי המשפט הם מתמקדים בנושאים מסוימים. אני מתחילה עם בית דין לעבודה, כי בית דין לעבודה הוא אינסטנציה מאוד מיוחדת, שאיננה דומה לשאר האינסטנציות המשפטיות. למה זה חשוב לנו? כי הרבה מאוד מהנושאים שלנו שייכים לבית דין לעבודה, או להחלטות של בית דין לעבודה, ואליו אנחנו פונים תמיד, בסכסוכי השכר שלנו, באישור להפגנה או לא להפגנה, באישור לשביתה או לא באישור לשביתה, וגם באישור לשימוש או להחלטה, האם תרופה תינתן לחולה, לא בהתוויה. כלומר, יכול להיות שיש תרופה בסל התרופות,
אבל רוב האנשים אומרים, איזה יופי, התרופה שאני צריך, או שהרופא רשם לי, היא מופיעה בסל, הנה, אני רואה. ואז הם באים לקופת חולים, וקופת חולים אומרים, לא, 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 אתם לא יכולים לקבל את התרופה. אומרים, מה זאת אומרת? זה בסל. אומרים להם, כן, אבל ההתוויה היא לא למחלה שלך. כלומר, כן, היא נמצאת בסל למקרה 1, 2, 3, אבל לא למקרה שלך. אבל זה מה שהרופא עכשיו רשם לי, ואנחנו יודעים שיש כמה תרופות כאלה, אנחנו נדון בהן בהמשך, ואז בית המשפט אומר, כן, קופת חולים אומרת, אין בעיה, תקנה את התרופה, היא מאושרת, אפשר לתת לך, אבל אנחנו לא ניתן לך. פונה האדם לבית הדין לעבודה, ובית הדין לעבודה ידון בעניינו, למה ככה? כאילו, יש הרבה פעמים שעונים תשובה כזו ככה לילדים, ככה, זה גם כן נוהג שפונים אליו, לבית דין לעבודה. אז להראות לכם שזה מקום שאנחנו משתמשים בו רבות, האינסטנציות שלו שונות. למה? קודם כל, בבית דין לעבודה יושב שופט אחד שהוא שופט מקצועי, והשניים האחרים הוא מה שנקרא, אחד נציג הציבור, ואחד נציג המעסיקים. נציג העובדים ונציג המעסיקים. הם גם עוברים איזה שהם קורסים, אבל הם לא שופטים מקצועיים, הם לאט לאט נהיים גם מקצועיים, אבל הם כאילו אמורים לייצג שני צדדים, והשופט של בית דין לעבודה אמור להחליט. אוקיי? שזה משהו מאוד מיוחד, כי בשאר בתי המשפט השופטים הם שופטים מקצועיים, ויש כמובן את בית דין לעבודה הרגיל, שאליו אנחנו פונים, ויש רק עוד אינסטנציה אחת מעליו, שבה אנחנו יכולים לערער על החלטה של בית הדין לעבודה האזורי, אנחנו פונים לבית דין העבודה הארצי, ובכך מסתיימת האינסטנציה המשפטית. אוקיי? אז זה משהו שאנחנו משתמשים רבות, מערכת שונה לגמרי. בית דין מנהלי, הוא קיים לכל מיני נושאים, יש עובדי מדינה, יש לא עובדי מדינה, יש ועדות משמעת, או כל מיני מערכים כאלו או אחרים שנקראים סטטטוריים, שמתנקזים לסוף לבעיות מנהליות. בית דין צבאי, שיש חוק שאנחנו כרגע לא מתעסקים איתו, אבל של בתי הדין הצבאיים, גם שם זה מתנהל טיפה אחרת. יש לנו בתי דין דתיים, ששוב, למה זה קשור לנו? זה קשור לנו מאוד, כי הרבה מהדין האישי הוא נקבע על ידי הבתי דין הדתיים, מאז האנגלים, בעצם מאז הטורקים ואחר כך האנגלים, כל מה שקשור לעניין נישואים וגירושים ומעמד אישי באופן דתי, נקבע על ידי הגוף הדתי, בתי הדין הדתיים. אנחנו מכירים את זה אצלנו מהרבנות, יש גם את בית דין השרי, כל אחד, יש לדרוזים, יש לנוצרים, לכל אחד יש את הבית דין הדתי שלו. באופן מצומצם ביותר, אני אגיד, שבבתי הדין הדתיים אמורים לדון רק בנושאים הדתיים. אני אעשה את זה טיפה פשטני, ואני אומר שאם זוג מבקש להתגרש, והוא התחתן, מה שנקרא כדת משה וישראל, אז הגירושין עצמם, אקט הגירושים עצמם, יתקיים בבית הדין הדתי, ברבנות. כל שאר הנושאים, חלוקת הרכוש, חלוקת הילדים, מי ייקח את הטוסטרובן ומי יקבל את המיקרו, ואל מי יעבור הכלב, יתקיים בבית דין לענייני משפחה, שהוא בית דין אזרחי. לא תמיד יש חפיפה בין הדין האזרחי לדין הדתי. לא רק שאין חפיפה, הרבה פעמים יש מה שנקרא התנגשות מאוד גדולה, שבה הדין האזרחי בדרך כלל דן בשוויון בין המינים, בעוד שבבתי דין הדתיים אין שוויון מגדרי, אבל זה החוקים, ועל פיהם אנחנו דנים. הרבה פעמים אנחנו נוטים לשפוט לחומרה את בתי הדין הדתיים, הם לא כל כך לא נאורים כמו שעושים אותם, הם הרבה מאוד פעמים בסדר גמור, ואף רואים את האישה הנפגעת, בדרך כלל זאת האישה שנפגעת יותר, אבל צריך לזכור
שהאדם שפנה ראשון, או לאינסטנציה שפנו ראשון, אם אני פניתי ראשונה לבית הדין הרבני, ואמרתי לו, תשמע, אני רוצה להתגרש מבעלי, ואני מבקשת שאתם תדונו בכל מה שקשור לנושא הגירושים. ילדים, בית, כספים, אז בית הדין הרבני רשאי לדון בזה, כי זו תהיה סמכותו. מכאן שאני ביקשתי, מרגע זה ואילך, ביקשתי. אבל אם אני הולכת לבית הדין האזרחי, שנקרא בית דין לענייני משפחה, זה נכון לגבי כל הדתות, ואני אומרת לו, תשמע, אני רוצה להתגרש, אבל אני רוצה שאתה תחליט קודם, ואנחנו עם ההסכם או ההחלטה השיפוטית שלך, נלך להתגרש בבית משפט או בבית דין דתי, אז זה יתנהל שם. כלומר, יש הרבה פעמים חפיפה, לפעמים לא. בית משפט לתעבורה, אני מקווה שלא נפגשתם איתו, אבל זה דיון מאוד קצר על עבירות, שבדרך כלל חלקם באות לבית המשפט, כאשר אין אפשרות לשלם קנס, או אם לא שילמת קנס, כרגע לא לבנינו, אנחנו לא מתעסקים עם זה. בית משפט לתביעות קטנות, זה קצת הפוך מבגץ. בעוד שבגץ, האזרח האחד הבודד, יכול להיות 2, 3 או יותר, אבל האזרח פונה לבית המשפט ואומר לו, המערכת השלטונית התאמרה בי, עושה בי דברים לא נכונים, אולי הפרשנות שלהם לחוק לא נכונה, אולי צריך לתקן את החוק. בבית משפט לתביעות קטנות זה הפוך. אדם אחד פונה ואומר לבית המשפט, האדם השני, אדם אחד או חברה, לא גוף שלטוני, חברה, מרמה אותי, עושקת אותי, גונבת אותי. למה זה חשוב לנו בית משפט לתביעות קטנות? כי הרבה מאוד מהחולים מתחילים להשתמש במערכת הזו נגד מערכות אזרחיות, ומבקשים כסף לא בסכומים גדולים. למה זה כדאי להם, או למה זה שווה להם? כי בית משפט לתביעות קטנות, האדם מוציא מהאינטרנט טופס, ממלא אותו, ואסור להשתמש בעורכי דין. אסור, לאף אחד מהצדדים. לא לתובע, לא לאדם שמבקש כסף, ולא לנתבע, לזה שטובים. אף אחד, כל אחד מופיע עם הסיפור שלו, עם הסיפור. פה הסיפור הוא הקובע, ובית המשפט בעצם מתרגם את זה לסעיפים משפטיים. אז בית משפט לתביעות קטנות, אנחנו מכירים מספר פסקי דין של חולים, שחיכו הרבה זמן ודרשו פיצוי, כמו שאמר אחד החולים שלא היה בדיוק עדין נפש, הוא אמר בבית המשפט שהזמן שלו הוא יקר, שלו כמו של הרופאים והאחיות בבית חולים, שהם באים לעבוד ולא אכפת להם מה הם עושים, הזמן שלו יקר ובזבזו לו זמן, והוא רוצה פיצוי עבור הזמן הזה, כי הזמין אותו ב-10 למרפאה והכניס אותו ב-12. למה הזמינו אותו ב-10? יכלו להזמין אותו ב-12. זאת הייתה טענתו. בית המשפט קיבל בחלקו את טיעוניו, אבל רק להראות לכם שכן, אנחנו גם שמה. בית משפט לנוער, זה מקום סגור, הרבה מאוד פעמים אתם תראו שמי שיעבוד בפסיכיאטריה ייפגש איתם. בתי משפט מקומיים אנחנו לא מתעסקים, בית משפט לענייני משפחה, דיברתי עליו רבות. פקודת בריאות העם, ובכאן אני עוברת לפקודת בריאות העם, אלא חלק שאמרתי שפקודה היא הוראה חוקית, כלומר היא חוק, שאימצנו אותו עם קום המדינה. אתם רואים שאנחנו מדברים על 1940, פקודת בריאות העם, היא הפקודה, היא החוק. בדרך כלל לא משנים את שם החוק, לאורך כל הדרך אנחנו נפגש עד היום את פקודת בריאות העם, אבל זה לא אומר אין בה שינויים ואין בה חידושים. הרבה מאוד פעמים אנחנו רואים פקודת בריאות העם ושינוי מ-2020. כן, זה מה שקורה. הפקודה בהתאם לחוק, בהתאם למה שהיה נהוג, עוסקת בכל התחומים שקשורים לרפואה. לדוגמה, מהו הרכב המים שאנחנו שותים? כידוע לכם, בעבר, המים בישראל הוסיפו להם פלואוריד למען בריאות שיניהם של ילדי ישראל. לפני מספר שנים, הייתה לנו שרת בריאות,
שהחליטה מה זה הדבר הזה. זה עולה המון כסף למדינה להוסיף להוריד. מי אמר שכולם צריכים את זה? זה כבר לא התקופות של פעם לכולם היו שיניים לא טובות. בואו נוסיף, או תוסיפו פלואוריד לילדים שאין להם. כלומר, מהו הרכב המים? מה אנחנו מוסיפים למים? פקודת בריאות העם. מי שינה את נושא הפלואוריד? שרת בריאות. כלומר, גם הרכב המים, ניקיון במקומות ציבוריים, פקודת בריאות העם, אתם היום יכולים לראות כמה היא רחבה, כאשר כולנו, מאז פרוץ הקורונה, מתנהגים בהתאם, מה שאנחנו קוראים הנחיות של משרד הבריאות, אבל הן לא הנחיות, הן הוראות חוקיות. עובדה שאנחנו מקבלים עליהן קנסות על התנהגות שלא בהתאם להנחיה. ההנחיה היא הנחיה מחייבת, כלומר, היא יכולה להיות, כמו שאמרתי קודם, תקנה או צו, שאומר, כך תתנהגו. נכון, השאלה המשפטית היא, ואני נותנת פה שאלה שלא הותגרה משפטית, דוגמה. בתקופת הקורונה רצו שוטרי משטרת ישראל אחרי גולשים במים, גלשו גלים, גלשו עם, לא יודעת, עם כל סוגי הגלישה למים במים. השאלה המשפטית היא, לדעתי, האם מי הים הם שטח ציבורי? ואם הם עונים על הקריטריונים של תחולת ההסגר, האם צריך להיכנס לתחום שיש תחום כזה שעוסק בזה, מהם המים, איפה מתחילים מים, של מי המים, מה המרחק מהחוף וכו'. שאלה מאוד גדולה. אז הנה לנו פקודת בריאות העם, שעוסקת בדברים שאנחנו חשבנו שהיא לא אמורה לעסוק, אבל היא גם עוסקת במה מותר ומה אסור לאדם זה בתחום הבריאות. ופה יש דיוק וירידה לפרטי פרטים, וזאת במגמה, כמו שאתם שמעתם לאורך כל הדרך, להגן על הציבור. דוגמה, האם קוסמטיקאית יכולה להזריק בוטוקס? דוגמה. האם היא רשאית להזריק בוטוקס? כידוע לכם, התשובה היא לא. למה? אתם כבר במחלקות, ואתם יודעים שההזרקה נעשית במחט 27, זה מחט עם קוטר עבה. כלומר, מחטים מאוד עדינות. מהו החומר? ולמה לא? ולמה היא לא יכולה להזריק? זה רק ליופי, זה לא משהו לבריאות. אני לא אכנס כרגע לדיון הפילוסופי המעמיק בנושא הזה, רק לומר לכם שיש גם לבריאות הציבור, או להחלטה על בריאות הציבור ועל ה-well-being שלנו, ועל ה-well-being שלנו, גם האוניברסיטה מצלצלת בזמנים כאלה, כן. אוקיי? ולכן השאלה הגדולה ביותר שאנחנו רוצים לשאול, האם רק בריאות הציבור עומדת לנגד עינינו, או גם נושאים אחרים? לא נוכל לענות על זה כרגע. הדוגמה שנתתי שאומנם קוסמטיקאית שהיא בכלל לא גוף רפואי, את התעודה שלה היא מקבלת ממשרד העבודה. היא לא איש רפואה. אז למה מותר לה לשים חומרים כימיים על הפנים של אנשים ולעשות להם כאילו ניקוי, ואסור לה להזריק? ואם אסור לה להזריק, אז למה, כאילו, הבעיות הן מאוד גדולות, נתת לכם בעיות שקיימות עכשיו, ולרדת לרזולוציה יותר גדולה, איזה מקצוע בתוך מערכת הבריאות הוא מקצוע שמוכר בתור מקצוע בריאות, ופקודת בריאות העם חלה עליו. אוקיי? אז יש לנו מספר מקצועות, קודם כל הרפואה המוכרת לנו, ולאחר מכן יש לנו אחיות ואחים, שבעצם מופיעים בפקודה הישנה ביותר לאורך כל הדרך. יש לנו את המיילדות. המיילדות, יש פקודת המיילדות, ותודה לטורקים שהבינו שכנראה צריך ללדת וצריך קצת עזרה, כי פקודת המיילדות, או אנחנו קראנו לה בעבר, פקודת המיילדות, עד 1992,
ב-1992, ותודה לפרופסור רובינשטיין, שהיה מנכ"ל משרד הבריאות, שר הבריאות, שבו התחלנו עם, סליחה, אני חוזרת, הוא היה שר המשפטים, שבו הוא אמר, אוקיי, בואו נתחיל עם חוקי יסוד, ואחד מחוקי היסוד הראשונים שיש לנו הוא חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, שבו כולם שווים. ולאחר מכן יש לנו באותה שנה חוק נוסף, אנחנו נדון בהם רבות, חופש העיסוק. כלומר, כדי לא לתת למישהו לעסוק במקצוע מסוים, אתה צריך יותר מלהגיד, יש לנו, זה פקודת המיילדות, ומיילדות הן נשים. רגע, למה אח לא יכול להיות מיילד? אם יש רופא שהוא רופא גינקולוג. כלומר, הנושא הזה, בנושא האפליה המגדרית, או הגילענות, מה שאנחנו קוראים, על בסיס גיל, שמאוד רלוונטית היום, כן, אנחנו רואים למה אתם לא נותנים לאנשים בני 67 לצאת לעבודה, הם עובדים, אל תחליטו בשבילהם. אומר גם בית המשפט, רגע, והוא אמר את זה בכמה הזדמנויות, סליחה, תנו לנשים להחליט את מי הם רוצות שילד אותם. ולראיה, התקדמנו מ-92 עד היום, יש לנו בבית החולים שיבא את משה, שהוא האח, הוא מיילד, והוא המיילד או המיילדת האחראית על חדר לידה, אחד הגדולים בארץ, או לפחות בבית חולים הגדול בארץ, אני לא מוכנה להתחייב לגבי מספר הלידות, ייתכן שלבאר שבע יש יותר, כי הם לבד, בדרום, אבל שיבא הוא הבית חולים הגדול ביותר במדינה, עם 1,700 מיטות, אז כנראה שיש שם הרבה לידות, ויש לנו את משה. יש לנו גם בבלינסון את יוסף, אבל אני לא מוכנה להעליב אף אחד, אם אני לא זוכרת עוד שמות, רק לתת לכם דוגמה איך התקדמנו. עד 92, אף אח לא נכנס לקורס מיילדות, כיוון שאמרנו, זו פקודת המיילדות. אמרו לו, רגע, זו פקודת המיילדות, לא המיילדות, ולכן אפשר לתת גם לגברים להשתתף בקורס, מה גם שמדובר בחוק יסוד, וגם לא הסברתי לכם עוד גם שבדרך כלל חוק יסוד הוא כאילו חזק יותר מחוק רגיל, אז אם יש לנו פקודת המיילדות שאומרת, אוקיי, מיילדת, אז יש לנו גם את האפשרות גם לגברים בגלל חופש העיסוק, ואכן יש לנו, כמו שהראיתי לכם, גברים על פי פקודת המיילדות, גם גברים, אבל הפקודה לא השתנתה, היא עדיין נקראת פקודת המיילדות. כלומר, יש לנו המון פקודות, והן יורדות לרזולוציה מאוד קטנה, ולנו ים של אחריות, אבל יש לנו עוד קבוצות שעוסקות, יש לנו פיזיותרפיסטים, מרפאים בעיסוק, כל מיני, האלה כולם נכנסים תחת חוק שאולי גם נעסוק בו אם נספיק, חוק מקצועות הבריאות מ-1987 נדמה לי, לא לפני הרבה זמן. החוק הזה מאגד תחתיו, חוק מקצועות הבריאות, את כל המקצועות שעוסקים בבריאות, מה מותר להם ומה אסור להם. לפיזיותרפיסטים, למרפאים בעיסוק, בכל פעם נוסף לשם, או מנכ"ל משרד הבריאות או שר הבריאות, מוסיף עוד מקצוע, כדי שכולם יהיו תחת הכותרת של מטפלים, כדי שנוכל להשתמש בחוקים שדיברתי עליהם קודם, שהזכרתי אותם קודם, ואלה החוקים של חוק זכויות החולה. אם אנחנו רוצים להגיד שהפיזיותרפיסט לא עמד בחוק זכויות החולה, או אנחנו רוצים להגיד נגיד, יש שם גם נושאים שאתם לא כל כך מכירים, אבל למשל קרימינולוג קליני, מטפל בחולים, לא בחולים, באנשים שמשתמשים בסמים. אז אם הוא לא התנהג איתו, או לא נהג בו בדרך שהוא אמור לנהוג, על פי איזה חוק נגיד שהוא פגע בו. אז הנה דוגמה, קרימינולוג קליני, אני בכוונה נותנת אחת הדוגמאות, שרוב האנשים אינם יודעים עליהם. קרימינולוג קליני הוא אדם שיש לו תעודה של קרימינולוג קליני, זה מקביל קצת לפסיכולוג,
שהוא צריך להיות בעל תואר שני במקצוע. קרימינולוג קליני מטפל בנרקומנים, בשתיינים, בקבוצה מאוד מסוימת. והוא הוכנס תחת הנושא של מקצועות הבריאות, כמו פיזיותרפיה ותיקה, וקלינאיות תקשורת, ועוד נושאים רבים שיש לנו, כל בעצם מי ששייך למקצועות הבריאות בבית הספר, באוניברסיטה, ואחרים, אוקיי? כלומר, ברגע שאדם הוא נכנס תחת הכותר הזה, אף אחד אחר לא יכול לבוא להגיד, גם אני שם. אוקיי, אז אנחנו מדברים על פקודת בריאות העם שמגיעה ויורדת לרזולוציה מאוד מאוד רצינית. להזכירכם, האחיות לא שייכות מבחינת החוק למקצועות הבריאות. הם מקצוע ייחודי, בעל אפשרויות או עיסוקים רבים מאוד, ובכך אנחנו חושבת שמגיע תכף לסיום השיעור שלנו. אני רק רוצה לתת לכם דוגמה של כמה דברים שעוסקים בתקנות שאנחנו רלוונטי לנו. יש לנו תקנות בריאות העם שעוסקים בסיעוד בבתי חולים, יש לנו פקודות הרופאים, יש לנו תקנות הרופאים לביצוע פעולות חריגות 2001, יש לנו נושאים רבים ומגוונים, יש לנו נושאים עכשוויים, כמו שינוי בחוק הכשרות המשפטית והאפוטרופסות, שהוא נותן מעמד מאוד רציני לאחיות מוסמכות, לשמש בתור אנשים שמביעים, מסוגלים לחתום מסמכים משפטיים, ועוד כהנה וכהנה, אלה חוקים ישנים שכל פעם מקבלים תיקונים. אז אני לא מתחילה את הנושא של משרד הבריאות, איך אנחנו מדברים, כי זה יהיה בפעם הבאה, אבל רק אם אתם לא הבנתם, אז יש ויכוח מאוד גדול, האם הסיעוד הוא פרופסיה? כל האנשים הוותיקים אומרים, לא, זה לא פרופסיה, זה לא מקצוע עצמאי, כי האחרים, ודרך אגב המשפטנים ביניהם בדרך כלל, אומרים, סליחה, אתם טועים בכתובת. מדובר במקצוע שהוא פרופסיה. זה קצת בעיה עם התרגום. אנחנו מדברים על פרופסיה, ובעצם התרגום באנגלית זה מקצוע, אז אני קורא לזה מקצוענות או מקצוע. אני לא יודעת למה עד היום הוויכוח קיים, כאשר בעצם כל הפרמטרים של מקצוע, וכך כשאני נדרשת לתת חוות דעתי, אני אומרת בצניעות, זה מה שאני אומרת, וזו דעתי, וזו דעתי האישית, אבל לא לבד, יש עוד רבים וטובים ממני, שחושבים כמו, הסיעוד עונה על כל האלמנטים של פרופסיה. בואו נתחיל עם גוף ידע שנלמד 4 שנים, יש הסתדרות האחיות, גוף שמייצג אותם, יש לשכת אתיקה של האחיות, שאולי גם אנחנו נדבר על זה, גוף שגם הוא גוף סטטטורי, אמנם אתם לא שומעים עליו, אבל הוא קיים והוא פעיל מאוד. יש לנו עיתון של האחות, שאולי חלק מהאנשים, עיתון האחות זה כמו עיתון הרפואה, זה לא שווה, אז יש לי הודעה מצערת בשבילם, הוא הוכר על ידי מדינת ישראל, ולא רק אלא על ידי המל"ג ועל ידי גופים שמכירים בעיתונים רפואיים, כי עיתון שווה ערך לעיתון של הצד השני שלי, של עורכי הדין, והרפואה, ושאר עיתונים או מגזינים, מה שאנחנו קוראים, מקצועיים, כלומר, יש לנו את כל האלמנטים שמייצגים את המקצוע, וברור שיש מחקרים מדעיים שמפורסמים בכל העולם, ומתממשים ומתבצעים התוצאות שלהם. אני אתן רק דוגמה אחת, ובכך אני אסיים, שבאה בעצם מקור מחצבתי, מתל השומר, שבו האחיות עשו מחקר על צריך צורך שיניים לחולים מונשמים, ובכך הראו שטיפול נכון סיעודי בשיני החולה, מקטין את דלקות הריאה ואת זמן האשפוז, ואכן זה ממומש. אז הנה מחקר בסיעוד, שכל העולם ואשתו היום נוהגים לפיו, ולבנות תל השומר, אז המדריכה עופרה רענן היא מכותבות או מהחוקרות הראשיות וכותבות המאמר. אז אנחנו מסיימים עם כבוד לסיעוד, ולהתראות, אם ירצה השם, בכיתה. ביי ויום טוב.